סבבה. אז אני עידו כהן, אני המנכ״ל של לואודמיל. תודה לאיתי, שדבר על בדיקות עם פרודקשן טראפיק, ותודה לליאור על ההרצאה שלו. אז על מה אנחנו הולכים לדבר? אנחנו הולכים לדבר על טסטינג של סרוויסס. אני לא רוצה להיכנס לכל הדיון, מייקרו סרוויסס, מתאים לכולם, לא מתאים לכולם, פשוט מדלג לגמרי מעל השאלה הזאת. בדרך להציג את הקונספט שאני רוצה לדבר עליו של טסטינג עם פרודקשן טראפיק, אני אציג דווקא איזשהו קונספט הפוך, שאני חושב שהוא צד אחד משלים, והוא גם דרך מאוד מאוד מעניינת לעשות את הבדיקות האלה שאני מדבר עליהן של רמת הסרוויסס. אני אדבר כמובן על פליינג של פרודקשן טראפיק, וגם אני אדבר על האתגרים שכרוכים בלעשות את כל הקונספט, וגם שד אותם. סבבה. אז אני מניח שרובכם ראיתם את הפירמידה הזאת בעבר, זאת הטסטינג פירמיד, היא הופיעה לראשונה, אם אני לא טועה, בספר של מייק כהן על אג'ייל. היא כמובן לא מתאימה לכולם, שכל חברה יש לה את הצרכים שלה ויש לה את הצרכים שלה, אבל היא כן איזשהו קו מנחה, אני חושב שהוא מאוד מעניין וכדאי לשמור עליו. הטסטים שאנחנו רוצים הכי הרבה מהם, ורצים הכי מהר והם הכי זולים בשבילנו, הם יוניט טסט. הטסטים שהם הכי יקרים בכסף וגם בזמן ריצה, הם ה-UI טסט, ככה ש... פרודקשן טסט. אז כן, אפשר לדבר מלא על טרמינולוגיות וכל מיני דברים כאלה, אתם מבין שמה? גם נכון. כן, אז מאוד מאוד, כמובן אי אפשר בלי UI טסטינג, אתה חייב לבדוק שכשאתה לוחץ על הכפתור, הפופ-אפ נפתח והכל עובד כמו שצריך, אבל אנחנו באמת רוצים לצמצם את הבדיקות של השכבה הזאת רק לדברים שחייבים בדיקות ב-UI. הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים שבכל מיני סיבות, אולי נוח להם, אולי קל להם יותר לעשות את זה ככה, מעמיסים את כל הסרוויס טסט על ה-UI טסט שלהם, מה שמקבלים אחרי זה זה בילד מאוד ארוך, ויש לזה הרבה חסרונות, ומה שאנחנו רוצים לדבר עליו, זה הסקופ של השיחה שלנו, אנחנו מדברים על סרוויס טסט, גם פה מלא טרמינולוגיה, ריישן טסט, קומפוננט טסט, סיסטם טסט, לא רוצה להיכנס לזה, זה לא המטרה שלי. אני אראה את השתי גישות, שאני רוצה לדבר עליהן, ובתקווה אתם תשתכנעו שאתם משלימות אחת את השנייה, והן באמת הדרך שבה אתם רוצים לעשות את הסרוויס טסט שלכם. אז בואו נתחיל לדבר על הגישה הראשונה שנקראת קונטרקט בסט. based testing. בגדול, זו גישה מאוד מעניינת, שלא ראיתי adoption מאוד נרחב שלה. מישהו עושה את זה פה? אוקיי, הנה ראיה לזה שאין adoption ממש גדול, אולי בן אדם אחד, אבל בגדול הפוקוס הוא בגישה הזאת, שהיא באמת מאוד מעניינת לשכבה הזאת של הבדיקות, היא הפוקוס על החוזה בין הסרוויסס, ולא על ההתנהגות של הסרוויס עצמו. אנחנו מפרקים שם את הכל ליחידות ממש ממש קטנות של בדיקה, אנחנו מנסים לעשות את זה כמה שיותר אטומי, ובאמת לבדוק קריאת API אחת, ולא לבדוק איזשהם שרשראות של איבנטים. בניגוד לטסטים שאנחנו חושבים עליהם של יוזר נכנס לבר וקונה בירה, זה לא מה שאנחנו עושים פה, אנחנו ממש בודקים את יוזר קונה בירה. מה שמאוד מעניין בגישה הזאת זה ש... קונספט לפחות, ויש כל מיני וריאציות של זה, הטסטים האלה נכתבים על ידי ה-consuming service team, אבל הן נערזות והן מופצות, נגיד לצורך העניין, לכל הקבוצה, ונבדקות גם מול ה-producing service. נדבר טיפה על הטרמינולוגיה, אז כל service הוא ה-consumer של services אחרים מבחינתו, והם הפרודוסרים שלו, וזה הפוך כמובן מבחינת ה-services האחרים, וזה היחס בין הקונסומר לפרודוסרס, ומה השורה התחתונה של הטסטים האלה, שאני חושב, אחד הכאבים הכי גדולים בבדיקות בעולם הזה של המייקרו סרוויסס, שאני משנה את הסרוויס שלי, איזה סרוויס אחר אני שובר, למי אני עושה בעיות. בגלל זה הרעיון הזה שבו אני כותב את הטסטים שלי, אבל אני איכשהו מפיץ משהו שמשפיע על הסרוויס הזה אחרים מבחינת הטסטים, הוא בעיניי רעיון מאוד מאוד מעניין. ולכן אני אציג פריימוק אחד שמממש את הקונספט הזה, שנקרא פאקט, זה Consumer Driven Contract Testing Tool. זה בעצם אומר שאני כותב את הטסטים שלי כקונסומר, יוצר מהם איזושהי בדיקה שרצה גם אחר כך של הפרודוסר. כתב אותו הבחור הזה, מאט, שהוא, אין לי תמונה אמיתית שלו, זאת תמונה שלו בגיטאב.
הוא אחלה בחור, הוא מאוד נחמד, הוא כזה אדווקט של התחום, הוא כל מי שכותב contract based בטוויטר, הוא ישר קופץ ועונה לו, הוא מאוד מאוד מעורב, הוא מאוד מאוד דוחף את הזאת, והוא כמעט הקונטריביוטר העיקרי של האופן סורס הזה. ובואו נציג טיפה את הגישה, אני טיפה אחזור על דברים שאמרתי, אבל אנחנו נראה איך זה עובד. אז אני בעצם, הסרוויס שלי בתור קונסומר, אני כותב לי איזשהו יוניט טסט, שעובד מול איזשהו מוק סרוויס, שהוא כאילו הפרוסר שלי. אני עושה איזושהי בקשת API אחת, אני מניח איזושהי הנחה לגבי התוצאה שאמורה לחזור, זה בעצם יוניט טסט שלי עבורי מול המוק סרוור הזה. כשאני מריץ את זה אימפקט, הוא יוצר עבורי איזשהו פאקט פייל, הוא ירוץ אחר כך גם כטסט של הפרודוסר. אז כבר אנחנו מתחילים, כאילו אני חוזר על זה שוב, ויש פה משהו מאוד מעניין, אני בתור צוות של סרוויס אחד כתבתי טסט, אני מפיץ את זה אחר כך לכל הקבוצה, אני עושה משהו שירוץ גם אצל הסרוויסים האחרים, יש פה כל מיני רעיונות ארגוניים ופוליטיים להתחיל לחשוב עליהם, אבל הקונספט זה בעצם ייתן לי, זה בעצם, אני משתמש ב-API הזה, זה מה שאני עושה איתו. הדבר הכי קריטי בשבילי זה לפבלש את זה לצוות שכתב את ה-API הזה, כדי שידע שאם הוא משנה משהו, הוא הולך לספור אותי. אז ככה זה בעצם נראה, אתה כותב איזשהו... כן, אז ככה אפשר לחפור בזה ממש ממש מלא. יש גם נכנס פה עניין של ורז'נינג, אני חושב שזה מחוץ לסקופ של ההרצאה הזאת, אני גם... לא הפוקוס זה contract based testing, אפשר לדבר על זה אחרי זה, אבל יש שם אספקט של ורז'נים, לכל הפאקט פיילס האלה שנוצרו, פר סרוויס שהם מתייחסים אליו, יש עניין של ורז'נינג שם, אתה אומר באיזה ורז'ן של הסרוויס אתה משתמש, ואז זה בודק את הסרוויס של הוורז'ן הזה, אתה כותב ורז'ן חדש לסרוויס, אתה יכול לבדוק במה אחרים משתמשים, מה אתה הולך לשבור עבורה. ברור פחות יותר? טוב, אפשר להרחיב על זה אחרי זה. אז בעצם אני כותב את הטסט שלי, במה שאני רוצה, במוקה, איך שאני רוצה, אני כותב, עובד מול איזה מוק סרוויס. אני משתמש קצת בכל מיני פונקציות של פאקט, כדי שפאקט באמת ידע לייצר לי את החוזה הזה כשאני מריץ את הטסט הזה. אני מריץ את הטסטים בזמן שכאילו פאקט מחליט אותי, ונוצר לי הפאקט פייל הזה, ואחר כך אני לוקח אותו, ואני יכול לעשות מה שנקרא provider verification. הפאקט פיילס האלה יכולים לרוץ כטסטים עבור הפרוביידר, שהם ידעו שהם מוסיפים איזשהו פיצ'ר חדש לפרוביידר, הם יודעים מה הם שברו עבורו. סבבה, אז זה איזשהו ציטוט מפאקט היום, הדוקומנטיישן. אתה לא רוצה להעלות את הבית שלך באש כל פעם שאתה רוצה לבדוק את הסמוק אלארם שלך, נכון? אתה בודק את החוזה של הגל הישן. אתה לוחץ על הכפתור, אתה רואה שהאור נדלק, וזה בעצם הקונספט, אתה בודק את התקשורת בין הסרוויסס, בצורה מעין של יוניט טסטינג, אתה לא צריך להרים קונטיינרים ולהרים את כל הסביבה כל פעם שאתה רוצה לבדוק את כל התקשורת בין המייקרו סרוויסס, וכגישה אתה לא רוצה להעלות את הבית שלך באש כל פעם שאתה מריץ את הבדיקה, אבל זה משעמם. בואו נדבר על פרודקשן ריפליי. זה ממש הקונספט ההפוך. אני אומר דבר כזה, אנחנו ניקח את כל הטראפיק של השעה האחרונה בפרודקשן, אנחנו נרים סביבה שהיא דומה פחות או יותר לסביבה של הפרודקשן, אנחנו נגן את הטראפיק הזה על הסביבה הזאת. ומאיפה באה הגישה הזאת? אז הגישה הזאת באה, שקוראים לה גם שדואינג, וטראפיק מירורינג, עוד כל מיני שמות גנאי, היא בעצם באה מתוך הנקודה הזאת שציוד היא דבר מאוד מאוד מורכב. אנחנו יכולים לשבת ולנסות לכתוב טסטים למה שאנחנו חושבים שהיוזרים שלנו עושים, או למה שאנחנו חושבים שה-API שלנו קוראים, אנחנו אף פעם לא נחסה את כל מרחב האפשרות. אפשר לחשוב על זה ש-quality זה קרב הגנה. אני אף פעם לא אצליח לחסות את כל המרחב של האפשרויות של בעיות שיהיו לי. אני חייב להחליט איפה אני אמקד את ההגנה שלי, איפה אני אמקד את הבדיקות שלי, ואם אתם שואלים אותי איפה אני חושב שחושב למקד את הבדיקות שלי, זה במה שהיוזרים שלי עושים. כל שדבר, מה שאני הייתי הכי רוצה מהרגרשן טסטים שלי, זה להגיד לי, האם מה שהיוזרים שלי עושים אתמול, הולך לעבוד גם בגרסה שאני משחרר מחר. נכון, זה לא יחסה אותי לפרוגרשן טסטינג, כי הפיצ'רים האלה, שעוד לא נמצאים בפרודקשן והולכים להגיע רק מחר, לזה זה באמת לא יחסה אותי, ולזה אולי באמת אפשר להשתמש בכלים כמו פאקט או כל מיני שיטות אחרות, אבל כקונספט אני רוצה לקחת מה שהיוזרים שלי עשו, ולבדוק שהוא עדיין עובד.
אפילו חוסיף איזה סיפור, אני התחלתי בתור איזה איש QA בחברת סטארט-אפ. קיבלתי איזשהו פיצ'ר לבדוק. הייתי שואל את הפרודקט מנג'ר, איך נמצאים בפיצ'ר הזה. הייתי ממציא כל מיני בדיקות, הייתי עושה מינוס 1,000, 3,000, סתם ממציא כל מיני דברים. באמת הייתי מוצא כל מיני בגים, המינוס 1,000 היה שובר את המערכת. סבבה, היו הולכים האנשי פיתוח ומתקנים את הבגים הזה, אבל כל מה שתיארתי פה זה איזשהו מרוץ עכברים כזה, שהיה קורה בכלל במנותק ממה שהיוזרים היו עושים. אחר כך היו לוקחים את הגרסה הזאת, אחר כך אני בדקתי אותה שעות, שמים אותה בפרודקשן, אין, זה לא היה עובד, כי היוזרים בכלל עושים משהו אחר. איזשהו סנריו סופר פשוט, שאני בתור איש QA פשוט בכלל לא חשבתי עליו. אז זה הקונספט הזה של אנחנו אף פעם לא נתפוס את המורכבות הזאת של העולם האמיתי. ואיך עושים את הדבר הזה? בעצם אנחנו מקליטים את העולם האמיתי, אנחנו מנגנים אותו מול גרסה חדשה של המוצר שלי, גרסה חדשה עם השני. אפשר לעשות את זה בריל טיים, ואפשר לעשות את זה באופן אסינכרוני. אם אתה עושה את זה בריל טיים, אז אתה בעצם מרים איזושהי סביבה, שאתה כל הזמן שופך לתוכה שינויים חדשים, היא כל הזמן מקבלת מירורינג של הטראפיק לפרודקשן, יש לזה ערך. כמובן שאפשר לקחת הקלטה של שעה, של יום, של מה שאנחנו רוצים שהוא מייצג, אירוע מיוחד שאנחנו רוצים שהוא יבדוק אותו, ועכשיו להרים איזושהי סביבה, וכבר לא כל כך קשה להרים סביבות קטנות רפליקציות של הפרודקשן שלנו, עם אלם ועוד איזה מיליון דברים אחרים, ולבדוק את זה באופן אסינכרוני. והפוקוס פה באמת, בניגוד למה שאמרתי, פאקט זה הקונטרקט, אז פוקוס פה על ה-behavior שלנו. ואחד האופן סורסים, אני חושב, הכי פופולריים לעשות את הדבר הזה, זה GoReplay. זה בדיוק מה שהוא עושה, הוא capturing and replaying live HTTP traffic. כתב אותו די לבד, הבחור הזה, לאוניד. הוא גם בחור ממש חמוד, הוא עובד מהבית, יש לו בלוג שהוא כותב בו על work-life balance וכל מיני דברים מעניינים. הוא המיינטיינר העיקרי של הפרויקט. זה לא הדיי ג'וב שלו, אבל הוא מאוד מאוד אקטיבי. וזו הארכיטקטורה, הגרסה המפושטת של הארכיטקטורה של Go Service. אז יש לי את הקליינט שלי, כמובן יכול להיות גם סרוויס אחר, אבל יכול להיות גם הקליינט הוובי שהלקוחות שמתחברים אליו. אני מתקין את Go Service, כאן זה פרוסס רץ שוב ב-Go, מריץ אותו על הסרוויס שלי. GoReplay יכול במוד הסינכרוני פשוט לשלוח את כל הבקשות אל ה-QA environment שלי, לאבד את התשובות. ואם נחפור טיפה יותר לעומק, אז יש שם מערכת גם שיכולה לפלטר, אולי אני לא רוצה להעביר את כל הבקשות, יכולה לעשות re-writing מסוים, צורך העניין תחשבו על הסשן, אם הבקשה של הקליינט שלי הגיעה עם איזה סשן ID מסוים, אולי הסשן שלא קיים ב-QA environment, יכול להיות שצריך לעשות כל מיני התאמות מיוחדות. אלה בעיות די מורכבות, ואנחנו נצלול טיפה פנימה. ואפשר לעשות ולידציות, להשוות מול תשובות של פרודקשן, לקחת את התשובה שחזרה מהסרבר של פרודקשן, להשוות מול התשובה שחזרה מהסרבר QA, כל מיני דברים כאלה. עכשיו אני אעשה דמו. כי תמיד מרגיש שאתם לא מאמינים לי על מה שסיפרתי, אז אני אראה לכם איך זה עובד. זה ריפלי. זה ממש מירורינג, אתה לוקח כל בקשה שנשלחה לפרודקשן, שולח אותה אל הסרבר שלך. מה? מירורינג. אוקיי. אז אני אראה את שני הדברים, בסדר? GoReplay יודע לשמור את הבקשות לקובץ, ולעשות ולנגן אותם אחרי זה. מירורינג באמת קוראים יותר למשהו סינכרוני, live production traffic, והאסינכרוני זה הקלטות, באמת מירורינג פחות מתאים לזה, למרות שמשתמשים בו גם בטרמינולוגיה הזאת. אז כתבתי לכבוד הבחירות סרוויס של בחירות, שבו אנחנו יכולים לבחור מי יותר טוב, כלבים או חתולים. ובעצם העליתי אותו עכשיו על פורט 80-80-8000, נתקיע למחשב, ומי אתם רוצים שינצח, למי להצביע? לא כולם בבת אחת. יאללה, הנה. אז זה הסרוויס בעצם. עכשיו אני יעלה גם את סביבת ה-QA שלי של אותו סרוויס בפורט 8001. וזאת סביבת ה-QA שלי. יש לה סטייט נפרד לחלוטין, היא מנותקת מהסביבה פרודקשן שלי, זאת סביבת פרודקשן שלי, אנשים ממשיכים להצביע לכלבים. ועכשיו אני אקח את GoReplay ואני אנחה אותו לקחת את כל מה שמגיע מפורט, לפורט 8000, ולהעביר אותו לפורט 8001. GoReplay צריך לרוץ עם סודו, זה מאוד כואב להרבה אנשים. יש כל מיני טריקים לעקוף את זה, אבל
אז יש פתרונות לבעיה הזאת, אבל זאת אכן בעיה. ועכשיו בעצם אני עושה מירורינג, לייב מירורינג, סינכרוני, כל מה שאני עושה פה, אנחנו יכולים לראות, שמשפיע גם באפליקציה. זה ממש לייב מירורינג. וזה בעצם המוד הסינכרוני. עכשיו אנחנו נריץ את זה במוד הסינכרוני. אנחנו ניקח את כל מה שמגיע לפורט 8000, אני מקווה שאתם רואים את הטרמינל שלי, ואנחנו נשמור אותו לקובץ. ועכשיו כל מה שאנחנו עושים, נשמר לקובץ של GoReplay, הוא לא מנוגן לסביבת QA שלי, צד ימין. ועכשיו סיימתי להקליט, אני עוצר את ההקלטה, ואני טוען מהקובץ שיצרתי ומנגן את כל הטראפיק הזה אל פורט 8001, אל סביבת QA שלי, ואנחנו יכולים לראות שכל הבקשות שביצעתי מגיעות עכשיו אל סביבת QA. מה עוד מעניין לראות? הקבצים של GoReplay הם מאוד מאוד פשוטים. כל בלוק כזה של טקסט הוא בעצם בקשה, הנה זאת בקשה ל-Vote Cats לצורך העניין. משהו מאוד נחמד ב-GoReplay זה שהסטפרייטור בין בקשות, זה האימוג'י הזה, זה לא, כלומר, זה סתם אומר משהו על הבן אדם שעשה את זה, אני חושב שזה פשוט מעניין שזה הסטפרייטור בין בקשות. וזה הדמו שלנו של GoReplay. שאלות? אז לימיטציות. בטח כבר חלק מכם, מי שעדיין ער, בשעה המאוחרת הזאת, חושב, וואלה, זה ממש סצנריו פשוט, ברור שזה עושה, ונכון, GoReplay יש הרבה לימיטציות. הוא עובד ממש ממש טוב ל-API'ים דטרמיניסטיים. כלומר, שעבור כל בקשה, תור בסטייט נתון, תור תמיד אותה תשובה. ונכון, זה מתאים מאוד לסנריוס מסוימים, זה נכון לסנריוס לצורך העניין אנליטיקס. אם אתם אוספים מלא איבנטים מהווב, ואתם רק רוצים להעביר אותם לאיזושהי סביבה אחרת, זה די יעבוד. זה די טוב באדטק, רואים הרבה שימושים, זה בכלל לכל משהו איבנט-דריבן, זה יכול לעבוד ממש לא רע. אבל זה לא עובד שהאפליקציה שלך מורכבת, יש קשר בין הבקשות. בהכי פשוט, כשאני יוצר איזשהו entity ומקבל את ה-ID מהדאטאבייס, ה-ID הזה לא יהיה אותו דבר בשתי הסביבות. אחר כך אני הולך לעדכן את ה-ID הזה, תהיה לנו בעיה, כי ה-ID הזה בעצם לא קיים בסביבת הסטייג'ינג, בסביבת ה-QA. אז בואו נראה דוגמה לבעיה הזאת. לצורך העניין זאת הקלטה שיש לי. אני שולח בקשה, בקשת פוסט לאייטם, ואני מקבל בחזרה ה-ID של האייטם שנוצר לי. אחר כך הבקשה הבאה אחרי זה, אני עושה GET עם אותו item ID. זאת הקורלציה. כלומר, בקשה ותשובה של בקשה אחת, אנחנו משתמשים במידע מתוכה בבקשה הבאה. מה יקרה כשאני אנסה לנגן את זה באופן סטטי עם GoReplay? אז בעצם אנחנו נעשה את הבקשה לאייטם, אבל עכשיו אני מנגן את זה מחדש בסביבה אחרת, אני מקבל ID אחר, 456 לצורך העניין. אבל תזכרו שאני עובד עם הקלטה של בקשות. הבקשה הבאה שניגנתי בפרודקשן היא ל-item slash 123. אני הולך לקבל item not found עבור. לא טוב. בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות כדי שזה יעבוד לנו. אז בעצם אנחנו רוצים לתת איזשהו מיקס של בקשות והוראות למה אנחנו רוצים לעשות עם התשובות של הבקשות האלה, כדי שאנחנו נוכל לנגן גם תסריטים מורכבים שיש בהם IDs. אנחנו חושבים על תסריטים מורכבים, מדובר כמעט כל אפליקציה שאתם מכירים, על חנות, שאני עושה אייטמים לעגלה, על כל אפליקציה סאס עם ישויות שאני יוצר, מוחה, כל הדברים האלה. בעצם פה אנחנו רוצים, אנחנו עושים פוסט לאייטם הזה, אנחנו אומרים, כשתחזור לך התשובה מהפוסט הזה, אנחנו נחלץ מתוכה את ה-ID הדינמי הזה שחזר, ואנחנו, הבקשה הבאה שהולכת לצאת, נשתמש ב-ID הדינמי שחזר לך מהבקשה הקודמת. סבבה. וזה בעצם מה שאנחנו עושים. זה מה שלאודמיל עושים, אחד מהדברים שאנחנו עושים. אנחנו בעצם לוקחים הקלטות, יש לנו מקליט משלנו, שאתה יכול לשים אותו, יש לנו מקליט שפרסים בווב, יש לנו מקליט שאפשר לשים בסרבר, אפשר פשוט לקחת הקלטות של GoReplay, כל עוד אתה שומר גם את הריספונסים, ולהזין אותם לתוך המערכת שלנו. הלב של המערכת שלנו בעצם, זה לקחת תסריטים, למצוא את הקורלציות בין הבקשות השונות, ולהפוך אותם ל-replayable. בעצם אנחנו מוסיפים
השכבה הזאת שתאפשר להריץ טראפיק רפליקיישן או פרודקשן רפליקיישן גם לאפליקציות שהן לא דטרמיניסטיות ב-100%. את הדברים האלה אנחנו לוקחים ומריצים מול הסביבת QA שלך. כרגע היינו צריכים לוותר על הפינה הסינכרונית. לא יכולים, בלי לראות את כל הסנריו, אנחנו לא יכולים להחליט איך צריכה להישלח הבקשה הבאה לסביבת. כרגע אנחנו לא תומכים בכלל בסינכרונית, אנחנו תומכים במוד שבו אתה מקליט טראפיק שלך, ומנגן אותו, אנחנו עושים לו את הפרוססים, ואז אתה מנגן אותו מול סביבת QA שלך, יכול להריץ את זה כל לילה, כל שעה, כל מתי שאתה רוצה. זהו. נמשיך עם הקו של החתולים, ואני אראה עכשיו את ההבדל בעצם של, של איך זה עובד עם לואודמיל. אז בעצם יש לי איזו אפליקציה, זה בלוג פוליטי של חתולים. בבא. ואני בעצם הולך להפעיל את ההקלטה, שמתי מראש את הרכיב המקליט, אני אשתמש ברכיב המקליט שמקליט בווב, יש יתרונות ללהקליט מהבקאנד ויש יתרונות ללהקליט בווב, יש אתגרים גם בלהקליט בבקאנד, איפה אני תופס את כל הבקשות, איזה מקום אחד רואה את כל הטראפיק שאני רוצה להקליט, ואנחנו נשתמש פה בהקלטה מה-UI שהיא די טובה להרבה מאוד use cases, אז אנחנו נתחיל את ההקלטה. ואנחנו נלך לבלוג שלנו, ואנחנו נשחק איזשהו תסריט. אז עכשיו אני עושה לוגין למערכת שלי. רואים? ואני הולך לעשות בלוג פוסט חדש בבלוג שלי. סבבה. ואנחנו רואים שהמערכת שלנו הקליטה את הבקשות האלה. אנחנו נותנים איזושהי, אנחנו נותנים לכם איזושהי הצצה לתוך ההקלטה, זה עדיין לא עם כל הקורלציות וכל הדברים האלה. אנחנו רואים את ההתפלגות של כל הבקשות. אנחנו רואים שתפסנו סשן אחד עם 19 בקשות. נעצור את ההקלטה הזאת, יעבור להקלטה מוכנה. סשנים, יהיה מבאס עכשיו להקליט הרבה סשנים. בהקלטה הזאת יש 3 סשנים עם 47 בקשות. עכשיו אני לוקח את ההקלטה הזאת, ואני מג'נרט ממנה את ה-replayable recording. וזה לוקח כמה שניות, אני אדבר תוך כדי. ובואו נסתכל בעצם על הקלטה של הסנריו של מה שעשינו. קודם כל, אנחנו, כל קובייה כזאת היא בעצם HTTP-Quest. אנחנו דבר ראשון מחלצים את כל הערכים שאנחנו מבינים שמעניינים לשנות אותם, מחלצים אותם לפרמטר. בתוך העניין, הוצאנו את הדומיין של הבקשות, של כל הבקשות, לפרמטר. אם עכשיו אתה תרצה לקחת את זה ולהריץ את זה מול סביבה אחרת, אתה פשוט תוסיף פה QA ואתה מריץ את זה מול סביבה אחרת. יכול להיות שה-credentials של היוזרים יהיו שונים, יכול להיות ש-secrets מסוימים יהיו שונים, כל הדברים שזיהינו בבקשות, אנחנו מחלצים לפרמטרים. בואו נסתכל על בקשות עצמם. אז בקשות עצמם זה בעצם כל הפעולות שהיוזר עשה, אבל אנחנו כבר מזהים שיש בתוכם כל מיני קורלציות. בתוך העניין הבקשת לוגין, וזאת הבקשה הראשונה שעשיתי, השתמשתי בה ביוזרנים ופסוורד, אבל יש צורך לחלץ מתוכה ערך שיחזור אחר כך בבקשות הבאות. לתוך העניין ה-access token הזה, אנחנו חילצנו אותו לתוך פרמטר, ומעכשיו כל הבקשות הבאות השתמשו ב-access token הדינמי הזה, בכל הבקשות שאחרי זה, כהדר. בעצם אנחנו רואים פה דוגמה לקורלציה. עוד דוגמה לקורלציה, הבלוג פוסט שיצרתי, אז בעצם הייתי צריך לחלץ את ה-ID של הבלוג פוסט הזה, כדי שהבקשה הבאה לא תשתמש ב-hard-coded ID, אלא תשתמש ב-ID שיחולץ באופן דינמי בנגינה של הבקשה הזאת. בעצם עשינו את זה לכל הסנריו שחפשנו בהקלטה, אז אנחנו יכולים לקחת את זה, אנחנו יכולים להריץ את זה, אנחנו מקבלים איזשהו ריפורט שיכול להשוות אותו לתוצאות מסביבות אחרות, אתה יכול לעשות, אתה יכול לשים עליו כל מיני assertions ולבדוק אותו. אם בעצם נלך לבלוג, אנחנו אומרים לראות ששני בלוג פוסטים נוצרו, כי ראשון זה זה שממש יצרתי, והשני זה זה שהקלטתי וקנתי מחדש אחרי זה. וגם אתה יכול לקחת את הדבר הזה, אתה יכול לקחת סנריוס, ואתה יכול להריץ אותם בסקייל גדול יותר ממה שקרה. זה נגיד סנריו אחר לחלוטין, בחרנו להריץ אותו עם 3,000 יוזרים שעושים את הסנריו הזה למקביל, פשוט לוקח ומרים את הסקייל של ההקלטה שלך, אתה יכול להשתמש בזה לבדיקות פרפורמנס, לבדיקות סקיילינג, לראות שכל האוטו-סקיילינג שלך וכל הדברים שלך עובדים.
לא, אפשר לדבר גם על זה המון המון זמן, אבל אני לא אעשה את זה, גם נורא מאוחר. וזהו בגדול. אני חושב שמה שניסיתי להראות לכם זה כמה גישות לבדיקה של סרוויסז. אני ממש חושב שאחת הנקודות הכי חשובות זה באמת שאם אתם בודקים את שכפת הסרוויסז, לבדוק את זה מהמקום הנכון, נגיד UI טסטינג זה לא הכלי הנכון לבדיקת סרוויסז. אני חושב שGoReplay זה משהו שלכולם שווה לנסות, ממש ממש קל להיכנס לזה. אם האפליקציה שלכם מתאימה לבדיקה בצורה כזאת, אני חושב שיש לזה המון value, ממש quick value. פשוט מתחיל, אתה מייצר הקלטות, ואתה יכול להגן אותם. עשיתי פה איזשהו ריפוזיטורי עם האפליקציה הזאת של הכלבים חתולים, שאתם יכולים להריץ ב-10 דקות בהגזמה, בדיוק אותו דבר, רק כדי לטעום מ-GoReplay, אני אצרף את זה. וזהו, ומי שהאפליקציה שלו מורכבת ויש קורלציות, אז זה מה שאנחנו עושים, הוא איתנו. שאלות? כן, זו השאלה. אז בעצם הרבה פעמים הקלטות פה מתבססות על דאטה שקיים בפרודקשן. תוכן יוזר מעביר מאקאונט אחד לאקאונט אחר, שני היוזרים האלה קיימים בפרודקשן כדי שאפשר להעביר. הרגע, זה מה שאנחנו לא לוקחים על עצמנו. יש כל מיני כלים של דאטאבייס רפליקיישן וטסט דאטה מנג'מנט, יש גם אופן סורסים ויש גם כאלה בתשלום, שאנחנו חושבים שכדאי להשתמש בהם. יש גם מוד פעולה שבו אתה פשוט יכול לקחת את הסצנריו שיעבדו לך מפרודקשן ורק בהם, אבל בגדול הדבר הכי מומלץ זה באמת לעשות רפליקציה של הדאטה מפרודקשן ואת הסטייג'ינג, להלבין אותו, לא כל כך דיברנו על זה, אבל יש פה איזשהו תהליך של הלבנה של סיסמאות וכל מיני דברים כאלה, אסור לאף אחד לשמור סיסמאות בסביבת הסטייג'ינג, עוד שהרבה אנשים עושים את זה, בעצם להריץ את הבדיקות הרפליקייטד על הדבר הזה, גם עם GoReplay, גם ב-GoReplay אתה צריך את זה וגם איתם. על השאלה, ואני לא לגמרי הבנתי אותה. יש לנו דרך לסנכרן את תחילת ההקלטה. יפה. כן. אני אתן דוגמה, אז האם יש דרך לסנכרן בין תחילת ההקלטה לרפליקציה? ותקן אותי אם אני טועה, כי יכול להיות שלא הבנתי את השאלה נכון. אני אנסה לתת דוגמה למה שאני חושב ששאלת. הקלטתי, אבל היוזר כבר עשה את הלוגין, פספסתי את הלוגין שלו, אז עכשיו מה שהוא עשה לא יעבוד לי, נכון? אז ככה, קודם כל יש פה שינוי איזה קונספטואלי. כשכתבנו פעם טסטים, כל טסט שכתבנו היה זהב, לא היינו מוחקים אותו בחיים, זה גם איזה בעיה שאף אחד לא מוחק טסטים אף פעם. עכשיו, פה זה עניין אחר, יש דברים שאני יכול פשוט לזרוק אותם, כי לא כל מה שקרה בפרודקשן אני חייב לעשות, הרי אם יש לי טמפל גדול מספיק, מה שעשיתי יהיה משמעות. אבל יש דרך לסדר את זה, יש דרך להגדיר את תנאי הפתיחה לסנריוז, יש לנו בעצם איזה מקום שבו אתה יכול להגדיר את תנאי הפתיחה לסנריוז, פסה עם זה שזה לא יעבוד טוב בסקייל, כלומר אם יש לך תנאי פתיחה אחיד לכל הסנריוז, נגיד לוגין, זו דוגמה טובה, בוא נגיד שכולם לוגדים, זה קל, אבל אם אתה עכשיו רוצה ללכת כל סנריו ולעשות לו טוויקינג, זה יכול להיות הרבה עבודה, למרות שיש לקוחות שלוקחים את זה. אז קודם כל, לא חפרתי בזה לעומק, אני ראיתי שיש, כן? זאת אומרת, הם כותבים על זה, אבל זה לא, זה, לא, לא, לי לא יצא לעשות את זה, אבל כאילו, כן? הם גם טוענים שיש עם זה איזושהי בעייתיות, אבל זה לא עומד בדיוק בדרישות של איך שהם מכירים את החוזה בין דברים, ויש להם איזשהו פתרון לזה, אתה רוצה, אני יכול לשלוח, כותבים על זה, אבל בדוקומנט. אפשר לדבר הרבה על איך מתמודדים עם מידע רגיש, אבל מן הסתם אנחנו לא יכולים לשמור את הסיסמאות של היוזרים שלך בקליר טקסט אצלנו בדאטאבייס. בגדול מה שעושים, אנחנו פשוט מערבלים את כל המידע הזה, הופכים את זה לג'יבריש, עושים את זה בצורה שהיא קונסיסטנטית,
שגם אם לא נדע את הסיסמה של היוזר שלך, אם יופיע בשלוש מקומות, אז נדע שיופיע בשלוש מקומות, ונדע להבין את הקשר בין הדברים, אבל כל המידע בעצם הופך לטיבריס, זה הפתרון שלנו זה. אבל יש שם איזה שתי גישות שאנחנו כרגע די בוחנים שתי גישות שונות, והאמת אנחנו נשמח לפידבק על הדברים. עוד שאלה? שאלה טובה. אז אם הייתי צריך כאילו להגיד, זה הלב של מה שאנחנו עושים. זה הדבר הכי קשה במה שאנחנו עושים. אפשר לקרוא לזה AI, אפשר לקרוא לזה תם אלגוריתם סופר מסובך, אבל בגדול יש מלא אסטרטגיות שאנחנו מנסים, אפשר לקנפג את זה, איזה אסטרטגיה יותר מתאימה לאפליקציה שלך, לא בדיוק איזה אסטרטגיה, אבל אפשר לעשות טוויקינג באלגוריתם כדי להגיד לנו, זאת מילה חשובה, שימו לב אליה, כל מיני דברים כאלה. אנחנו מנסים כמה גישות, אנחנו נותנים פריוריטיז לגישות השונות, אנחנו מנהלים איזשהו לאורך הפלואו, מיני סטייט של כל הישויות שנתקלנו בהן, מנסים להבין את הקשר ביניהם, עושים דברים הסתברותיים, ובסך הכל התוצאה היא ממש טובה, זה לא במאה אחוז, איפה זה הכי יוצא מוזר, כמה שה-API הוא יותר סוטה מהנורמה ויותר מוזר, כמה אנחנו, הטעויות הכי גדולות שלנו, ובינתיים מכל הלקוחות שאנחנו עובדים איתם, אף אחד על ה-API שלו הוא לא REST, פול טהור, סטריקט, אם עובד בכל החוקים, תמיד יש מוזרויות, וזה כן האחריות שלנו כאילו להצליח להתמודד עם זה. אבל כמתכנתים, אני חושב שזה נכון לכל הכלים ולא רק לכלי שלנו, כמה שאתם יותר הולכים על הסטנדרט, כמה שאתם עושים דברים יותר סטנדרטיים, כלים אחרים ידעו לעבוד יותר טוב עם הדברים שאתם, וזה נכון גם אליי. זהו? איך אתה מתמודד עם התזמונים? כן. כן. אז שאלה מעניינת, ב-GoReplay מנגן את הבקשות בדיוק בסדר שהם קרו בפרודקשן, ולנו יש לנו איזשהו מוד, שבו אנחנו מנגנים אותם לא בסדר שהם קרו בפרודקשן, אלא בסדר שאנחנו חושבים יותר טוב, יכול להיות לפי יוזרים נפרדים. כלומר, גם אם שני יוזרים עשו שני דברים במקביל, אנחנו ננגן קודם יוזר אחד ואז יוזר אחר. אבל זה משהו... אם תיתן לי איזה use case יותר ספציפי, אולי אני אנסה לענות על זה, גם אני לא חושב שזה עוד זמן, אבל בגדול זה... זה לא כל כך בעיה, אתה גם יכול, אם יש use case ספציפי, אתה גם יכול לשלוט בתזמונים עצמם. אתה יכול להוסיף delay בין הבקשות באופן ידני. וכל דבר שהוא באופן ידני, זה קצת מבאס, זה לא יעבוד בסקייל. בסנריו אחד אתה יכול להוסיף תזמון באופן ידני, אבל לאלף סנריו זה קשה לעשות. טוב, תודה רבה לעידו, וגם תודה לליאור שוב. וסיימנו, אני רק רוצה להזכיר שוב על המיטאפ הבא, ב-25 לחודש, יהיה להיט. מי שלא, היו כמה כאלה שגם ראיתי בכניסה שלא נרשמו, וזה, אז תפידו להירשם, כי הרבה מהמקומות שאנחנו מתארחים אצלהם, צריכים את האפליקציה הזאת, ומי שלא רשום לקבוצה, גם לא ידע מה האג'נדה ומה הפרטים על המיטאפים הבאים, אז תרשמו לקבוצה, זה שווה. תודה, נתראה ב-25 לספטמבר.